שומע? אני נמצא בסקראבר יארד, יש פה עובד שנפל, הוא נמצא תלוי, הוא לא מגיב לי, תקראו לרסקיו טים דחוף. קיבלנו דיווח על פצוע בגובה, באזור הסקראברים, אדם תלוי על רצפה ולא מגיב לפצוע. בואו נחשוב על המטה למטה. סליחה, אני חייב לצאת. יש אירוע טוב. הצוות הזה הוקם בגלל ריבוי העבודות שיש פה בחללים מוקפים ועבודות בגובה. הצוות יודע להגיע לכל נקודה באתר תוך 7-8 דקות ולהיערך לחילוץ. אנחנו מסוגלים להגיע לפצוע בתוך דקות ספורות, מהר יותר מכל צוות חיצוני, ואף אחד לא מכיר את המתארים המיוחדים שיש פה במפעל יותר טוב מאיתנו. יש לנו מגרר חילוץ שבפנים יש את כל הציוד שאנחנו צריכים, אם זה חבלים, אם זה כננת, חצובה. באמצעותם אנחנו בעצם ניגשים לפצוע, עושים את הערכת הסיכונים ומחליטים איך אנחנו מבצעים את החילוץ. חברי הצוות עוברים קורס של 10 ימים, שבכללו הם לומדים להכיר את ציוד החילוץ, ובעצם איך מפעילים אותו, איך מתאימים אותו למתארים השונים. אנחנו עוברים תהליך של רענונים, שזה בעצם פעם בשבועיים צוות נפגש, עושה תרגיל קצר, כדי שהצוות יוכל לשמור על רמת כשירות גבוהה, ולהגיע לחילוצים בצורה מיומנת מאוד. הצוות מורכב מעובדים במפעל, ממחלקות שונות כמו ייצור, הנדסה, CS, שבנוסף לתפקידם הרגיל הוכשרו לטובת ביצוע משימות של חילוץ בגובה וחלל מוקף במפעל. אתה הולך, שם את זה עליו. ברגע שאתה מגיע אליו, אתה מחליף את זה עליו למעלה, סוגר, מוודא נעילה. אנחנו מגיעים לבור חלל מוקף ופצוע בפנים. אחד הדברים הראשונים שאנחנו עושים זה בעצם בודקים את האווירה בפנים, רואים המצב החמצן שם, יודעים להוריד גלאי גזים מפיצים, ובפני זה מבינים, צריך לרדת עם חמצן או לא. אנחנו מורידים אליו בן אדם ראשון להערכת סיכונים ראשונית. אנחנו יודעים לתת לו אוויר, עושים איזשהו טיפול ראשוני, רואים מה המצב הרפואי שלו, על פי זה מקבלים החלטה איך להרים אותו למעלה. מרים אותו עם הכננת חצובה ומפנים אותו החוצה למעלה. אמצעי נוסף שהצוות מתמחה בו לחילוץ הוא במות הרמה. במות הרמה מאפשרות להגיע למקומות גבוהים, להוריד בן אדם שלחות באותם מקומות לתוך הבמה, ומשם לפנות אותו לאמבולנס.
כשיש לנו פצוע שהוא פגוע עמוד שדרה, אנחנו נאלץ להוריד אותו בתוך סקייט, שזו איזושהי אלונקה שאנחנו חונטים את הבן אדם בפנים ומורידים אותו בלי שום נזק לגפיים ולא לעמוד השדרה עד נקודה תחתונה, ומשם מפנים אותו דרך מד"א החוצה. התפקיד של צולם בחילוץ הוא בעצם להגיע למיטר שהוא לא מאוד גבוה, שבמה לוקח הרבה זמן להיערך איתה. אנחנו מגיעים צ'יק צ'ק לפצוע עם הסולם, רותמים אותו למערכת הורדה זריזה ובעצם שלשלים אותו למטה בזמן אפס כמעט. פעם ראשונה שבעצם מוקם כזה צוות על טהרת עובדי אינטל ויודע לתת מענה לכל המתארים של עבודה בגובה וחיילים מוקפים בצורה אופטימלית.